אה, שאלה מה אתה שואל שיש. שאלתי כסיח פה ל... אני אקנה, אתה תגיד. האמת היא שה... בסופו של דבר, הקטעי וידאו שלך, הם אלה שמשמעותים. איי, מה אני מצוינת לטובה? נורא במצוינת. היא טובה, אבל היא לא מקצועית. ביארת את התאונות האלה, היא חושבת את המצוינת מקצועית. אמרתי לך, איפה, אתם תמצאים מהאב השיק, זה לא מוצאים מהפנים. אני צטט, זה אתה הדשות האלה. אני אתן אצלם גם את שתי אלה. אתה תפסיק את זה?